Yom Ha'atzma'ut, Zikukim Dinu, Kol Ha'kvutza. עדיין לא היה לנו מראה מרהיף עיניים כמו זה. יום העצמאות זה ייזכר לנו כל השנים. ים של בלונים, זהו יום השמחה הגדול של כל ילדי מצובה. כל השנה הילדים מחכים ליום העצמאות ולבלונים הצבעוניים. וזהו הדבר השני המסמר גדול, תות שדה עם קצפת. גם זה הדבר שמושך את כולנו ומגביר את אהבתנו לחג הגדול הזה. והנה באים כל פונקציונרים של הקבוצה. זאתי הקצונה הגבוהה לעתיד לבוא. פה יושבת כל מצובה, בהזדמנות הזאת איש לא מוותר להיות נוכח. חידוש של השנה האחרונה, תישאו נא את מבטיכם אל על, הנה הצנחן. אלה לא מראות קרב, אלה מראות שמחה של יום העצמאות האחרון במצובה. פה שלחנו ברכותינו לעם ישראל, לצהל, ליהודי התפוצות ולכל אחד אשר רצינו לברך אותו ביום עצמאותנו. עידות מוסרי מטעם פושו למנחה. ביום הראשון שקבענו פגישה, הלכנו לבדוק את דרכי הגישה של איזשהו מעבר בירדן. שמחת החג עוברת דרך הקיבה, כולם נהנים, גם הקטנים רוקדים את ריקוד החג. סמל יום עצמאותנו במשך כל שנות עצמאות ישראל. האולפן בתעולה. בחג ההודיה שלהם. Oh, God.
Hallelujah, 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 Hallelujah,